הפרעת קשב וריכוז הפך למעין מטבע שאנחנו ממהרים להשתמש בה. אנחנו צריכים לדעת שמדובר בהפרעה מולדת, אנשים נולדים עם זה, והיא עלולה מאוד מאוד להפריע. היא למעשה גורמת לבן אדם לא למצות, מה שנקרא, הוא גם שמע את זה הרבה פעמים בחיים, לא למצות את הפוטנציאל שלו. והיא יכולה לדרדר אותו למצבים שהוא ממש לא בחר להיות בהם. גם מבחינה התנהגותית, גם מבחינת למידה וגם מבחינה רגשית. אנשים מגיעים לחרדות, לדיכאון, לתאונות, למצבים קשים מאוד בגלל הפרעת הקשב והריכוז. מדובר בהפרעה מאוד מורכבת, לא פשוטה לאבחון ולא פשוטה לטיפול. אבל אם אנחנו רוצים לתאר אותה במשפט אחד, אנחנו נגיד ככה, למי שיש הפרעת קשב וריכוז, הוא יכול לגייס את עצמו מאוד טוב למה שמעניין אותו, ומאוד קשה לו לגייס את עצמו, לפעמים בלתי אפשרי, למה שלא מעניין אותו. את יכולה לבוא ולשאול, רגע, זה לא כולנו ככה? כן, כולנו ככה. אבל רוב המשימות שלנו בחיים, שהן חשובות אבל לא מעניינות, עדיין נגייס את עצמנו במידה סבירה ונצליח. למי שיש הפרעת קשב וריכוז, התפקוד שלו במשימה משעממת היא בליגה אחרת לגמרי, הרבה יותר נמוכה מהתפקוד שלו מול משימה מעניינת. עכשיו, תקחי תלמיד בבית הספר, שמגדירים לו מה מצפים ממנו, והאמת הוא רוצה להצליח, אבל כשהוא מגיע לשיעור, השיעור משעמם אותו. ואז מול המשימה החשובה, יש את העניין של החוסר עניין הזה, של השעמום. מי ינצח פה? למי שיש הפרעת קשב וריכוז, השעמום מנצח בגדול את החשוב. וזה מצב מאוד מתסכל, כי אתה מוצא את עצמך שמשימות שאתה רוצה להצליח בהן, אתה לא מצליח להתגייס אליהן. למה? כי הן לא מספיק מעניינות. באותו רגע, רוב האנשים, כולם, אלה שאני מכיר עם הפרעות קשב, לא רק שהאינטליגנציה שלהם תקינה, הם מעל הממוצע. מה שעוד יותר גורם לתסכול. כי בעצם אתה מוצא בן אדם שלא מתגייס למשימה בלי קשר לקושי שלה. יכול להיות שהיא מאוד קלה לו המשימה. אבל שוב, היא לא מעניינת, הוא מאוד מתקשה לבצע, לפעמים לא מסוגל לבצע, או זמן קצר יכול לבצע. אדם כזה יכול להתאפס כמאוד מבלבל לפעמים. מאוד מבלבל, ואם אפשר להגיד משהו ברור על הפרעת הקשב, זה שהיא מבלבלת. את מי היא מבלבלת? את כולם. גם את ההורים, גם את המורים, גם את הילדים וגם את המאבחנים. ולכן, כשאתה שומע על ילד שהוא מבלבל, שהוא לא מגשים את הפוטנציאל שלו וכו' וכו', האמירות השגורות האלה, כדאי להתחיל לחשוב על הפרעת קשב. אחת הבעיות זה כשהמבוגר רואה את התפקוד הלא תקין של הילד, הוא מיד מדביק לזה כל מיני תוויות. כי הילדים האלה נראים מפונקים, הם נראים מצלניים, הם נראים תינוקיים. למה? כי הם מוכנים לעשות רק מה שמעניין אותם. אז איזה בן אדם מבוגר יעשה רק מה שמעניין אותו? כולנו יודעים שיש דברים חשובים וצריך לעשות אותם. התפיסה השגויה הזאת, את הילד, גורמת להרבה כעס עליו. ואיזושהי תגובה אינסטינקטיבית של ההורה להעניש אותו על זה. אז מה עושים כדבר ראשון? מתחילים להחרים לו כל מיני דברים שהוא אוהב. מתחילים לאסור עליו לעשות כל מיני פעילויות שהוא אוהב, כדי לרמוז לו באיזושהי דרך, שכדאי לו להתחיל לעשות גם מה שחשוב, לא רק מה שמעניין. אבל האם עונש יעזור? צריך לשאול את כל ההורים שעושים את זה. ממש לא. זה לא עובד, וזה לא פלא שזה לא עובד. אם לילד כזה אתה רוצה ליצור מוטיבציה לעשות פעולה מסוימת, אתה חייב לעשות לו את הפעולה מעניינת. אם היא תהיה מעניינת הוא יעשה, בלי הרבה הרצאות. אם היא לא תהיה מעניינת, שום הרצאה לא תעזור ושום עונש לא יעזור. וזה בעיה. כי אתה לא מסוגל להפוך את כל המשימות למעניינות. בטח לא בבית הספר. ובבית הספר זאת בעיה גדולה. כי יכול להיות מורה להיסטוריה שעושה את ההיסטוריה נורא מעניינת. אבל אם היא לא עושה את ההיסטוריה נורא מעניינת, אז הילד הזה, הספציפי, הוא בבעיה. ואז בשיעור שלה,
הוא מתחיל לעשות כל מיני דברים אחרים, הוא לא יכול להקשיב לה. גם היא תבוא ותגיד, אותה מורה, שהיא הולכת לדבר בשיעור הזה על המבחן בשבוע הבא. הילד שלנו עם הפרעת הקשב והריכוז אומר, וואו, זו הזדמנות, אני חייב להקשיב לה, כי אני יודע מה יהיה במבחן בשבוע הבא. ואז היא מתחילה לדבר, והיא מדברת, יבש, דידקטי, דבר יוצא מדבר, רושמת הרבה על הלוח, והילד שלנו הולך לאיבוד. והוא תופס את עצמו, לא מקשיב לשיעור שדווקא נורא רצה להקשיב לו. למה? כי היא משעממת. ואם ניקח את הפירוש הכי עמוק למילה משעמם, זה מה שהילדים האלה חווים, גם כמבוגרים. ולא פעם הם חוזרים מבית ספר, והם אומרים שמשעמם להם שם. ולפעמים הם גם עייפים מאוד, כי זה נורא מעייף להשתעמם הרבה שעות. אז הם חוזרים עייפים, ואז מבקשים מהם להכין שיעורי בית, הם לא מסוגלים לחשוב בכלל על לעשות עוד פעם משהו שדומה ללמידה, כי היה להם מספיק מזה כבר להיום, וכל העסק הולך ומתגלגל לכיוונים לא טובים מבחינתם. אז אם אנחנו מבינים שמדובר פה בילדים ואחר כך מתבגרים ומבוגרים, כי אנחנו יודעים שההפרעה היא אומנם מולדת, אבל היא לא רק של ילדים. לחצי מהם בערך זה הולך להמשיך להפריע גם בבגרות שלהם. אז אנחנו מדברים על אנשים ששנים רבות מתמודדים עם ההרגשה שמה שחשוב להם הם לא מצליחים לעשות מספיק טוב. הם משתעממים מהר מדי, והם עוברים מדבר לדבר. הדבר הראשון שהולך ומצטבר זה תסכול. והאנשים האלה מפתחים תסכולים על גבי תסכולים. זה יכול ללכת לבעיות התנהגותיות, זה יכול ללכת לבעיות רגשיות. אבל הכי קשה, שזה הולך לדימוי עצמי. כי בשלב מסוים אתה מפסיק לצפות מעצמך, ואתה אומר, אני לא יכול, אני כנראה טיפש. ויש הרבה אנשים עם הפרעות קשב שבאמת התחילו להאמין בזה שהם כנראה טיפשים. אז אם אתה מקבל ילד כזה או מבוגר כזה, שזה כבר מה שהוא חושב על עצמו, היכולת שלך לעזור לו היא יותר קטנה מאשר מול אחד שעדיין מאמין בעצמו. ולכן את הכדור שלג הזה שתיארתי, נורא כדאי לעצור כמה שיותר מוקדם. וברגע שיש איזשהו חשד לתת תפקוד כזה, או לילד מבלבל כזה, כדאי להביא אותו לאבחון.